שלה, שתישאר צעיר לנצח, שתדע להיות צודק, שתדע להיות היום ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 אבא גיל, מזל טוב, יום הולדת 60, איזה מרגש. כן, אני רק יכול להגיד שאנחנו הכי מתגעגעים אליכם בעולם, ויצא לי הפסקה קצרה לחזור מהשטחים לפה, והיה כיף להיות פה בסוף שבוע הקצר הזה עם דנה ועם תמר ועם עומר, והייתם חסרים פה מאוד. אני שמח שאתם ככה מצאתם שהצלחתם לעוף מפה קצת, וקצת ליהנות ולקחת את נחתה. וזהו, אני מחכה כבר לעוף מהשטחים האלה ולהתראות איתכם בקרוב, מתגעגע אליכם מאוד. גיל, אתה בן אדם גדול בהרבה מידות, ואני זוכה ללמוד ממך המון המון דברים, בלי סוף דברים, ואני זהו, רוצה להיפגש כבר כמה שיותר מהר פה בארץ. שיהיה המון המון מזל טוב, ותמשיכו לעשות חיים שם. אבל מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד, ומתרגשים שהגעת לגיל המקסים הזה, ושמחים לראות איך אתה בכל שנה הולך ומתפתח וגדל, ובעיניי הופך להיות יותר ויותר מאושר, ואני מאושרת לראות את זה. אני מרגישה שהשנים עושות לך טוב, שהסבאות עושה לך טוב, ואני מאחלת לך שבאמת תהיה בריא, ותצליח להמשיך ככה לעשות את כל מה שאתה אוהב, את כל מה שאתה מייחל, ושתצא לפנסיה בקרוב, ושתהיה כמה שיותר עם אמא, ושתמשיך לעשות ככה באמת את כל מה שאתה אוהב לעשות, וששומר עליך מאושר ובריא. ואני מקווה שבאמת יהיו לנו עוד הרבה שנים ביחד, ושבעזרת השם גם אנחנו נעשה אתכם סבא וסבתא גאים. וזהו, אוהבים אתכם מאוד, ותמשיכו ליהנות שם בסקנדינביה, זה נראה הכי מהמם בעולם. ולכבוד היום הולדת שלך, למרות שאתה רחוק, אז אספנו ככה כמה ברכות מייצגות מאנשים שאוהבים אותך ורצו לברך אותך. אז המון מזל טוב, אבל ושתישאר צעיר לנצח. תישאר צעיר לנצח, כן, השיר הזה היה מיוחד בשבילך. נשיקות.
שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר. ידידנו, כמו במשחק כדורגל, גם אתה סיימת מחצית ראשונה, ואתה עולה למחצית שנייה עם הרבה יותר ניסיון, חוכמה, הבנה, רואה את העולם בצורה אחרת. זה הזמן להגשים את כל חלומותיך, לקצור את הפירות שזרעת במהלך 60 שנותיך. ילדים, נכדים, טיולים וכל ההנאות שבחיים. לכל אלה כמובן בריאות ובריאות, ביחד עם זוגתך דבורה וחבריך שושי וישראל. הרבה מזל. שלום גיל, שלום משפחת בלום. אנחנו רוצים לאחל לכם בשם משפחת שפירא הרבה מזל טוב. גיל עד 120, אנחנו באמצע הדרך. אנחנו הכרנו בראשונה כשנולדנו והגענו ביחד. בית משותף, צ'סק, מקרר קטן, עם הרבה נקיסים מאחורה שהשקענו אותם בצורה די טבעית. רק חיינו ביחד בגן ילדים, ביסודי, בתיכון, ורק בגיל 19 חזרת לפיקוד צפון ואני לפיקוד דרום, אבל מאז עברו 41 שנה, עדיין בקשר, ונשארנו עוד קשר של 60 שנה, בכל מצב, אוהבים אותך, משפחת שפירא, משפחת בלום, משפחות בגיל. תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. בואנה שתשכיל לחיות ביחד ולהישאר. גיל, הגעת בשלום למחצית הדרך, עברת אותה בהצלחה מרובה, מלווה באישה נהדרת, ילדים מקסימים, שני חתנים וכלה, וכמובן נכד מתוק. אפילו עם צ'ילי הכלבה החמודה הצלחת. אנחנו מאחלים לך עוד הרבה שנים מלאות בהנאה מרובה, בבריאות טובה, מוקף בנכדים רבים ובזוגתך שתחיה. הרבה אהבה, עליזה וראובן. גיל, ידידנו, הגעת לגיל שאיתך אפשר כבר להתחיל לחיות בגיל. אנחנו חברים כבר 35 שנה. מילת המפתח עכשיו היא המשכיות, שתמשיך להקיף את הטכניון, שיהיה לך תואר שני בהקפת הטכניון, שתמשיך לראות כדורגל, הרבה מונדיאלים, שתמשיך לצרוך תרבות כמו שאתם עושים הרבה בשנים האחרונות, שתמשיך, העיקר שתמשיך לאהוב את הדבורה המדהימה שלך, ושתתחיל לספור את הנכדים. אז גיל 60 הוא גיל מדהים, והוא בנופל בדיוק באמצע החיים. אתה כבר ילד גדול, וזה הזמן לא לחדול. להתחיל לעשות חיים, ליהנות מכל רגע ולהיזהר מכל פגע. את לחמך להשיג ללא עמל ויזע, ואני יודעת שזה מה שאתה רוצה, לשבת, להיות בבית עם דבורה ולעשות חיים בפנסיה. להמשיך ולהשתבח עם הזמן ולראות בו חבר, כי אם לא, הוא הממזר אותך יכול לסדר. יפה. עוד נוסיף בברכה לבריאות ואושר, וכמובן שתשמור על כושר, וזה אני ממשיכה את מיכה, סיבובי הטכניון. שתהיה לך הרבה שמחה ואהבה עם הילדים ועם הנכד, וגם עם השאר שבדרך אנחנו מקווים שיגיעו מהר. והכי חשוב, אהבה גדולה גדולה עם דבורה, והרבה מזל טוב מאיתנו החברים הטובים כל כך הרבה שנים. אוהבים אותך, מזל טוב. ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד תישאר צנוע ושתמיד תהיה בריא, ושתצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב
גילי, מזל טוב, לא חשוב הגיל, העיקר התרגיל, שיהיה לך כיף עד 120. היי גילי, מזל טוב ליום הולדת 60, רק בריאות, שמחה, אושר ואהבה, ותהנו מהחיים, כמו שאתם יודעים, ומזל טוב, מזל טוב גדול. היי גיל, מזל טוב, אומרים ש-60 זה ה-40 החדש, אז אני מאחלת לך ולדבורה שתמשיכו לעשות הרבה טיולים בעולם כמו שאתם עושים, ושתמשיכו להיות צעירים, ועיקר הבריאות כמו שאומרים. אז שיהיה במזל טוב. ברוך הבא לגיל המגעיל. זה גיל שאתה תכניס בו הרבה גיל, ותגיל ותשמח, ותשמח את סובביך ואת רעייתך, ותתחיל להיות מאהב. ביי ביי. גיל, חמוד שלי, וולקאם למועדון גיל הזהב. אנחנו נשמח מאוד גם לראות אותך פה בחוף הים, עושה הליכות, וגם את דבורה, תנסה לגרור אותה איתך, תראה שזה כיף. ונשמח מאוד להזדקן ביחד, כולנו, בכיף. שיהיה לך אחלה יום הולדת. רוצים לשיר לו גילו? גילו, גילו, ביום הולדת תבנה בה. גילו, גילו, ביום הולדת תבנה בה. עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה יהיה גדול. עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה יהיה גדול. שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. מזל טוב. זה לא טוב, אנחנו יוצאים חשוכים. בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד, עוד ועוד בגלגול הזה. שתהיה לאחרים כמו שאתה אל עצמך, שתתברך במה שיש ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך. מזל טוב ליום הולדתך. שולחים לך מעומק הלב. צרור ברכות ואיחולים. לעוד הרבה עשורים. מלאים בצחוק ושמחת חיים. לעוד הרבה רגעי נחת עם האישה, הילדים והנכדים. לעוד הרבה שנים טובות ומתוקות. שכל מי שלא טיפך יתשמו בהן לטובה. מזל טוב! איך שתלך ושתדע להישרד מול הגורל המתהפך, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה. כן, כן, זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל. היקרים, אתם בטח רואים את זה עכשיו כשאתם בזמן הנופש המהמם שלכם. אנחנו בינתיים ממתינים שתחזרו כדי לחגוג לאבא ביחד. אנחנו רוצים לברך את אבא. אז אבא, אתה בן 60 היום. שיהיה לך המון המון מזל טוב. שתמשיך להיות בדיוק מי שאתה. בן אדם מדהים ומוערץ בעינינו. אנחנו מאוד אוהבים אותך ומעריכים את כל מה שאתה עושה בשבילנו. ואנחנו מאחלים לך שרק תהיה בריא ושתמיד יתאפשר לך לעשות מה שאתה אוהב, ושבקרוב גם תצא לפנסיה ותגשים את כל החלומות שלך. לזה אנחנו הכי מחכים. ושכמובן תיכנסו לביתכם החדש ותתחילו את הגיל השלישי, מה שנקרא, ושתמיד תהיו אחד לצד השני, אוהבים וחברים טובים, ואתם דוגמה ומופת בשבילנו. אנחנו אוהבים אתכם מאוד ומתגעגעים.
דבורה וגיל, המון מזל טוב גיל. אני מאחל לכם קודם כל שתהנו בטיול ושתחזרו בשלום והכל בסדר איתנו פה. גיל היקר, אתה בן 60 היום. קודם כל אני מאחל לך בריאות ואריכות ימים, ותישאר איך שאתה. אני לומד ממך המון. כל דבר שאתה עושה, אתה עושה ברצינות. לכל דבר יש את הזמן שלו. יש זמן לעבוד, יש זמן ליהנות, יש זמן למשפחה. אני מאוד אוהב את זה. זהו, אני ממש שמח שנפל בחלקי ככה על המשפחה שכזאת. המון מזל טוב, שיהיה לכם ביחד, לגיל ולדבורה, אריכות ימים וחיים מאושרים, ותישארו איתנו איך שאתם, זה הכל. אוהבים אתכם. ביי ביי. ביי. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא גיל. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא גיל. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לסבא גיל. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לסבא גיל. נבו, תן לסבא גיל נשיקה. תן לו נשיקה. מזל טוב סבא גיל. מזל טוב אבא. ושתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה.